להיצמד לאמת פירושו לבדוק על הדבר עד הסוף. לא האמת, לא יודע מה האמת, אין לי מושג. להיצמד לאמת, מה זה אמת? איך אני אצמד אליה? לא, עזוב, שכח, שכח את האמת, שכח. לא, אל תיצמד לאמת. לאמת שיש להיצמד. האמת שלך, אם אני לא בטוח במשהו, אני לא אגיד שאני בטוח בו. זה מה שאתה מגיע, להיצמד לאמת. ואם נגיד רע לך, אל תקצין ותגיד שיותר רע לך. נגיד שרע לך למשהו, אל תקצין, אל תגיד רע יותר. רע לך 30%, תגיד 30%, אל תגיד 38%. נגיד שהיה לך יום גרוע, אבל היה לך גם שלושה דברים טובים, ואל תגיד איזה יום גרוע היה לי, זה שקר, היה לך גם דברים טובים, נכון? למה אתה אומר איזה יום גרוע? כל יום יש דברים טובים וכמה. יפה, יפה, אבל שאתה עם עצמך, אתה גם זוכר את הטובים. אני אומר שאני זרוע צריך, לא זוכר. זה נקרא, מה זה נקרא? לשקר את מי את עצמך. מיד עוד. עכשיו, אני לא אומר לך, תסתכל רק על הטובים, כי גם זה לשקר את עצמך. תסתכל גם על הרעים, בדיוק. זה נקרא להיצמד לאמת. בדיוק, כפשוטו. מה האמת? נוח לי הנעליים? גם כן, גם לא. אל תגיד איזה נעליים נוחות. הן לא נוחות כל כך, הן יותר נוחות. תגיד, זה יותר נוח לי. אל תגיד, זה הכי נוח. לא נכון, זה לא הכי נוח. יש לו גם חסרונות. תבין מה אני מתכוון? זה הדברים הקטנים האלה. שאלות על הנושא הזה? זה יפה. המוסר הסקל הפשוט הוא, אם יש לך בעיה גדולה ואתה רוצה להתמודד איתה, תתחיל לעשות תרגולות בדברים הקטנים. להיצמד לאמת, נגיד שאתה רוצה משהו, אני בטוח שאני רוצה אותו. כי לפעמים יש לך הססנות ואתה מתעלם, אתה אומר, עזוב, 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 אני רוצה את זה, אולי אתה לא רוצה את זה. יש לך כאילו כל מיני בלב, יש כל מיני ספקות. אז תגיד, אני לא יודע אם אני רוצה את זה, אני כרגע רוצה את זה יותר. אבל תגיד מה שאת אומרת, אני לא יכול. למה? למה להקצין? תגיד, אני מאוד רוצה את זה, אבל אני גם אם זה יהיה בלי זה, גם יהיה בסדר. תן את שני הצדדים. המטבע יש לו שני צדדים. אם רע לך, רע לי, רע לי, מה? אולי פחות. יש שני צדדים. אבל עכשיו אני שואל את זה משרד, למה אני הייתי במשרד? אני הייתי בחוץ. פתאום שמו אותי במשרד. כאילו, שמו. אמרו לי, בוא תנסה. לא טוב לי, לא טוב לי, לא טוב לי. אני בכמה חודשים זה משגע אותי. יפה. זה רק לא טוב לך? לא, זה גם טוב. יפה. עכשיו שאתה יושב עם עצמך. אני יודע, ברור, כל דבר. כי הייתי נוסע על אופנוע, הייתי מסתכן, הייתי זה. עכשיו אני במשרד, לא קר לי, יש לי מזגן. אומנם אני לא הכי אוהב את זה, אבל יש שזה גם דברים טובים, גם דברים רעים. אבל כשאתה יושב עם עצמך... כשאני יושב עם עצמי, אני רוצה לברוח משם. יפה, זה נקרא. בתכלס. זה נקרא. כשאני שוקע את עצמי. מה זה נקרא? שאני נצמד לאן, אני שוקר את זה. נכון, לא, אתה שואל אותי, אתה שואל אותי, מה, נכון, נקרא לשקר. אם יש פה שולחן וכיסאות, ואת אומרת, אתה יודע מה, היה לו רק שולחן. שקר, מה עם כיסאות? אתה מבין? ואם היה לו רק שולחן בלי כיסאות, אתה יודע מה, היה לו? היה לו מערכת שולחן. לא נכון, היה לו רק שולחן, אבל זה הוא מערכת, תגיד, רק שולחן. תביא. אל תוסיף, אל תוריד. לא ביקשו ממך לנסות לצבוע את הקירות מחדש, וגם אל... אל תחייב אותם. אל תנסה לתקן את המציאות ואל תקלקל אותה. כאילו, יש מציאות, זה מספיק טוב. אל תנסה לתקן אותה ואל תנסה, אל תקלקל אותה. כאילו, איך שזה עכשיו? כל מה שאתה מדבר זה דובר רק על עצמי. זאת אומרת, אם גם במולי, אני כאילו לא מנסה לתקן כלום, כאילו... לא, לא, זכותך, לא, זכותך להגיד, נגיד שמישהו מקלל אותך, זכותך להגיד, גם לא מפריע לי שהוא מקלל אותי וגם מפריע לי שהוא מקלל אותי. זאת האמת. נגיד שמישהו מקלל אותך, נגיד שמישהו מקלל אותך, אל תגיד, תראה מה הוא עשה, לא יכול לסבול אותו, באמת, כל כך גרוע. יפה, ועכשיו אל תגיד, לא אכפת לי שהוא מקלל אותי, זה לא מפריע לי, גם זה לא נכון. נכון, גם זה, וגם זה, זה נקרא להיות תלויים, גם זה וגם זה. לא, בהתחלה לפעמים אבל זה מלחיץ. כי את אומרת, מה זאת אומרת? אבל נגיד שדוגמה שמישהו מקלל אותך. את לא רוצה את זה, מישהו פוגע בך, ואז אני אומר לך, למה את אומרת שאת לא רוצה את זה? אולי את גם רוצה את זה קצת. אז את אומרת, אני לא רוצה את זה, אז תגיד לי כזה דבר, לא מוכנה שיפגעו בי, לא מוכנה... ואז אתה סובל עוד יותר. תגיד, לא, אבל זה לא אמת. תקשיבו, יש מציאות. זאת המציאות, הנה מציאות, מציאות. זה המציאות כרגע, הנה מציאות. עכשיו, אל תגיד משהו שהוא לא קיים, ואל תיקח משהו שקיים ואל תגיד אותו. כאילו יש מציאות, אל תוריד פרטים ואל תוסיף פרטים. צמד לפרטים כפי מה שהם.
דוגמה, יצאת בבית בבוקר עם השיער מפוזר. אל תגידי, איזה קטסטרופה השיער שלי? כי זה לא נכון, זה לא קטסטרופה. זה, תיכל להיות יותר טוב. ואם סידרת את השיער, אל תגידי, זה השיער מושלם. לא נכון, לא מושלם. היה יותר טוב, אבל לא מושלם. כאילו, אל תוסיף. אל תנסה לתקן ואל תקלקל. אל תיגע. אל תיגע. אל תוסיף, אל שומע, אל תיגע. לא תיגע, לא יקרה שום בעיה. אם אתה מתחיל לגוע, תגיד, לא, אולי אני צריך לשנות, אה? זה עבודה. לא, זה גם חשיבה, זה גם חשיבה. אני גם עכשיו אומר, אני שואלים עם אבא שלי, הוא אדם נוח, אבל לפעמים הוא צריך להגיד עליו ככה, ודברים קטנים, וזה מוציא אותי מהכלים. אז מה אני אגיד? רגע, זה גם טוב לי וגם לא טוב לי? זאת אומרת, אתה צריך להגיד, תרגיש לי בשקט, בבקשה. אתה צריך... דוגמה דתיך שספציפית על אבא שלי. אני מסביר לך. מה, תן דוגמה. תן דוגמה ספציפית. הוא עכשיו היה מנס להתקלח, ילד, הוא לא אמור איתה לדקה, הוא מתמזנז, הוא עוזר, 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 זה או שצריך להעיר לילד, או בכלל להעיר לו. אתה צריך להגיד את האמת. האמת היא שזה גם טוב שהוא מהיר לו, וזה גם טוב שהוא חנך אותו, וגם נראה לי שזה יותר מדי. אל תנקוט עמדה רק צד אחד. לא, הוא לא יכול לדבר ככה, למה? מה עם ההיפוך? מה עם זה שזה טוב שהוא מהיר לו? מה עם זה שזה טוב שהוא מתעניין בו? מה עם זה שזה טוב שהילד לומד לקבל מרות? כי במקומות אחרים, יעירו לו הרבה יותר גרוע, יכול להיות שלא יעירו לו, יפטרו אותו בכלל ולהעיר לו. פה הוא קיבל את הפריבילגיה שמעירים לו, במקומות אחרים אפילו לא יעירו לו. צ'אק אוף, אתה מבין? לפחות פה מעירים לו. עכשיו, יש יתרונות. יש יתרונות וחסרונות. כל דבר. יש לי בעיה רצינית. למה, לדוגמה, אמרת, יש לי פה בעיה רצינית. אולי תגיד יש לי פתרון. אולי תגיד יש לי פתרון רציני. אתה עוד פעם הלכת לבעיה. לא, כי... לא, אבל יש לו גם... אני לבעיה, כי אני צריך לשנות את זה בבעיה. יש רק בעיה? או גם הזדמנות? יש גם הזדמנות. יפה, כל שני הצדדים. שלנו?